שביל סודי, כתבה ריקי זקן. בשדה רחב של תירס יש שביל מיוחד. הפרות צעדו שם וגילו אותו לבד. השביל הפך סודי לפרות בלבד, והפרות לא גילו לאף אחד שיש שם שביל מיוחד. בלילות יוצאות הפרות שקטות וצועדות בשדה רחב של תירס. בשביל סודי שאף אחד מלבדן איננו מכיר. לילה אחד, אחת הפרות טעתה. לילה אחד, על דלת ביתי, נקישות פרה. פתחתי, שלום אמרתי לפרה, שאלתי מה קרה, והיא סיפרה. הפרה חיכה עכשיו, לקחה אותי איתה לשדה תירס רחב. חיפשנו יחד את השביל הסודי, בדרך הפכנו לחברים טובים. ככל שהתקרבנו, שמענו שירים מתוך השיחים. אלו קולותיהם של התירסים המזמרים. שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. שרנו גם אנו, הפרה ואני. שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. הפרות כולן שמעו אותנו ואנחנו אותן. ומאז, בכל יום, אני צועדת איתן. בשדה רחב של תירס, בשביל סודי. ואם במקרה, תגיעו גם אתם לשדה תירס רחב. תצעדו בשקט רב. כדי שתוכלו לשמוע את התירסים מזמרים. שביל סודי, שביל סודי, לך ולי, ידידי. ותמצאו את הפרות ואותי.